זה העסק שלך. הוא מקבל המון שיחות ביום. בשעות העומס, אתה עלול לאבד לקוחות כשהקו תפוס. שיחות שכן נכנסות, לא תמיד נכנסות למחלקה המתאימה. ובסופו של יום, אין מענה ראוי מחוץ לשעות הפעילות. אז במקום להעסיק נציגים נוספים, הרשם לשירות נתב השיחות של בזק. חסוך בעלויות ותענה מעוד המון יתרונות לעסק שלך. רק נתב השיחות של בזק. לא דורש ציוד מיוחד בבית העסק, והוא מאוחסן, מאובטח ומנוהל על ידי בזק. אז מהיום, לא משנה אם אתה עסק קטן או גדול, הלקוחות שלך יקבלו מענה לכל פנייה, ואתה תענה מתדמית עסקית באמצעות מערכת ניתוב שיחות יעילה ונוחה. חייק עוד היום למנהל הלקוח שלך או למוקד העסקי במספר 1-800-800-800. בזק עסקים. עסקים מרגישים בבית.